היי מיכאל, מה נשמע? מה שלומך? הכל טוב. מיכאל, טוב, אני אציג את עצמי קודם כמו שאמרנו. אני שי, הייתי במעל בחדרה, ושם פגשתי את מיכאל, עשינו כל מיני דברים. הנה, אפשר אפילו לראות מפה את המעל. אפשר לראות איפה שהיה השטח של המעל, זה שמה, מאחורי העמודים. במעל הזה התקבצו כל מיני אנשים, נכון? גם מהדיור הציבורי וגם מהמאבקים הצרכניים, נכון? ופגשתי את מיכאל פה, ומיכאל עכשיו יספר לנו קצת על עצמו. אז מיכאל, אתה מאולגה, נכון? כן, אני גר באולגה. ובאיזה דירה אתה גר? דירה של עמידר, בקומה שנייה. באיזה שכונה? איפה זה? ברחוב שבטי ישראל, אולגה ד'. אולגה ד'? כן. וספר קצת על מאיפה אתה במקור אני מהקריות, אבל פעם גרתי בדיור מוגן, עזבתי ואני גר לבד. אוקיי. בחור עצמאי. גר במקום לא נגיש בכלל. נאבק בדיור הציבורי כבר למעלה משנתיים כמעט. אוקיי. אמנם מוסכם להחליף לי את הבית, אבל